בוקר טוב, העונג והכבוד להתחיל את היום שלי פה ביום שכולו תורה, מה שנקרא יום העצמאות, שברוך השם באים ויושבים כל היום ושומעים דרשנים ודברי התחזקות, ואשרנו שתמיד נהיה עסוקים רק בדברים כאלו. כידוע לכם, אנחנו נמצאים בימי העומר, ומלבד כל הדינים של האבלות צריכים דבר אחד לדעת על ימי העומר. אמנם שהממשלה הראשונה שהייתה פה, כמעט כולם שם לא היו שומרי מצוות, היו בעל אידיאולוגיה קומוניסטית, מה שנקרא ציונים. נופל. אוקיי, יופי. בעל אידיאולוגיה ציונית, אנטי דת, קומוניזם פירושו אנטי אל. לא משנה איזה דת, כל מי שבעד האל הם נגדו. והם עשו כאן כל מיני חוקים ותקנות כמנהג הגויים, כמו שרואים. ואחד הדברים שהם עשו זה שיהיה יום השואה בניסן. חודש ניסן זה לא חודש של אבלות. ואלמלא חז"ל תקנו משהו ספציפי, כגון ימי העומר, אז אין לנו אנחנו בימינו לקבוע תקנות שהם סותרים את מה שחז"ל אמרו. בניסן זה לא חודש של הספדים ואבלות. אז עשו את יום השואה בניסן. היו צריכים לדחות את זה, נגיד איזה שבוע, משהו ככה לחודש הבא, והכל היה מסתדר, אבל עשו את זה בניסן. ומה עוד עשו? עשו יום העצמאות, שזה ב-A, B-R, ומוזיקה ושירים וריקודים, חלק מהם גם אומרים הלל בברכה, לא מבין איך, אבל תקנו גם לעצמם לומר ברכה, שם שמיים לבטלה, שזה אחד מעשרת הדיברות, לא תישא את שם השם. חלק הבינו שיש פה בעיה, אז אומרים הלל ללא ברכה, כי בכל זאת הם ציונים והמדינה זה מסוס חייהם. וחלק הבינו שאין מה לומר על אל, זה לא שייך, ואומרים וידוי כרגיל. וחלק יושבים ובוכים וקוראים את הבגדים. כל אחד והאידיאולוגיה שלו וההשקפה שלו. אבל דבר אחד צריכים לדעת, אפילו שאלה שכבר החליטו שרוצים לשמוח ולעשות יום העצמאות, בכל זאת, עושים שירים וריקודים וכלי זמר, כמו שעושים בכל רחבי הארץ, זה נגד ההלכה. מה אתה עושה לנו שמחות בזמן שאנחנו מתאבלים על האסון הכי גדול בתולדות עם ישראל? ואסביר את דבריי. אם ישאלו אדם, אנחנו עם ישראל לצערנו למות באסונות. למות בטרגדיות. מהטרגדיה הכי קטנה עד הטרגדיה הכי גדולה שהייתה בעולם, כולם שייכים אלינו. אין עם שסבל יותר מאיתנו. נכון שעכשיו אני אומר את זה, אז נחמץ הלב. אומרים, באמת, למה? למה? כמה אנחנו צריכים לסבול? התשובה היא, בכל דבר רע יש גם נקודת אור. ואני נזכר תמיד באיזה ילד אחד בניו יורק, שהתחלתי ככה לחזק אותו, ברוך השם היום הוא כבר חרדי לכל דבר, אבל אז בתחילת דרכו, הוא בא אליי ואמר לי שאבא שלו שונא אותו. אמרתי לו, חס וחלילה, איך אתה מדבר שטויות, איזה אבא שונא את בנו וזה, אולי הוא כועס עליך, מה עשית? אומר, ישבתי עם החבר שלי באחד בלילה בפארק, ועשינו דברים שלא צריכים לעשות, והוא פירט לי מה הם עשו, אבל לא כדאי להגיד את זה, ואז אבא שלו בא, תפס אותו על חם עם עוד 9 חברים. ואבא שלי אומר, תפס אותי בסערות, היה לו ככה רעמה, משך אותי לאוטו, נתן לי סתירות, צעק עליי, גידף אותי, זרק אותי במושב, באוטו, וסגר אותי שבוע בבית. אתה מרותק, אתה לא יכול לצאת שבוע מהבית. היה תקופת הקיץ, לא היה בית ספר במילא. אתה לא יוצא שבוע מהבית. אמרתי, נו, אז הוא אומר, ואתה רואה, לחברים שלי מילה הוא לא אמר. גם הם היו לידי אותו דבר.
לא הסתכל עליהם, לא העיר להם, לא כלום. רק בי הילה את כל זעמו. אמרתי לו, שוטה שכמוך, בעצם זה שאבא שלך חילה בך את זעמו, זה מראה כמה הוא אוהב אותך ואכפת לו ממך. מה לו ולחברים שלך? הוא צריך לתת עליהם דין בשמיים, מה? הם יביאו אותו לעולם הבא? הם ההמשך שלו? הם החיים שלו? מה הם בשבילו? הם כלום בשבילו. אבל אתה זה כל עולמו. וכשאתה עושה מעשה קטן שהוא לא קשורה, אבא שלך זוהם, כי אכפת לו ממך, וזה עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אכפת לו מעם ישראל, לכן כל דבר ודבר מביא עלינו דינים. אם הקדוש ברוך הוא כבר היה חלילה מוותר עלינו, היה עוזב אותנו לנפשנו, והיינו חיים כמו בניו זילנד, עם הפרות ועם הפרחים וכינורות, והכספים היו זורמים לחשבון, ואף ערבי לא יודע איפה אנחנו. אבל אלא מה, הקדוש ברוך הוא מלחית בנו ימין ושמאל, ימין ושמאל, כבר אלפי שנה. וזה הראיה שאנחנו עדיין מסוס חייו, כל עולמו. ויש פסוק מפורש שמעיד על זה. אמנם אנחנו אומרים את זה כל הזמן, אבל לא שמים לב מה אומרים בפסוק. הן גויים כמר מדלי וכשחק מוזניים נחשבו. הרבה פעמים אמרנו את הפסוק הזה ולא בדיוק שמנו לב מה פירוש הפסוק. אז למי שלא עיין בדבר, תרשו לי לחדש לכם קצת חידוש. הפסוק הזה הוא מזעזע, ממש מזעזע. אלמלא הוא היה כתוב וניתן לנו על ידי בורא עולם, אסור היה אפילו להגיד אותו, כי אז זה היה גזענות לשמה. ואתם יודעים, זה לא במודה להיות גזען היום. זה מסוכן מאוד, ואפילו זה עבירה פלילית במדינת ישראל. אבל למזלנו במדינת ישראל עדיין, עדיין, אני בכוונה מדגיש פעמיים את המילה עדיין, עדיין מותר ללמד תורה. ועדיין מותר לשבת בבית הכנסת גברים לחוד ונשים לחוד, למרות שמשהו אצלי קצת נדלק ככה בדאגה, שהם בקרוב, אם תהיה בידם, הם גם יעבירו חוק שזה נגד החוק. הם קוראים לזה הדרת נשים. ואני אמרתי את זה לפני שנה וחצי, ואיזה מישהו אמר לי, הגזמת? מה, עשית אותם הרומאים? מה? אמרתי, הרומאים לא אכפת להם אם ישבו גברים לחוד, נשים לחוד. דברים אחרים עניינו אותם. אבל פה זה מזיק, מפריע להם מאוד. אם עושים איזה קונצרט של זמר חרדי ורוצים נשים לחוד, גברים לחוד, הם מיד מיד נזעקים. יבוא יום שיכנסו פקחים לבתי הכנסת בשבת, ומי האחראי פה? אתם עוברים על החוק. למה אנשים פה למעלה? מה, אנשים זה לא בני אדם? אתה מקבל 2,000 שקל קנס. בפעם הבאה נגיש נגדך כתב אישום. ואם אתם חושבים שאני הוזה, זה כבר קרה השבוע בתל אביב. ראש עיריית תל אביב, הצדיק הגדול, זכותו יגן עליו, אמר שהוא לא ייתן שביום העצמאות יהיה תפילה, לא יודע איזה תפילה, אולי לשלום המדינה, לא יודע בדיוק איזה תפילה רוצים לארגן בתל אביב, שאם רוצים לעשות את זה גברים לחוד ונשים לחוד, הוא לא יאפשר לאירוע להתקיים. זאת אומרת, הוא כבר מגלה דעתו שאם הוא יכל, מחר בבוקר הוא היה אוסר בתל אביב להתפלל בהפרדה. זה ברור. זה כל מגמתם, להרוס כמה שרק אפשר לדתיים. זה הם חיים. זה מסוס חייהם. חורה להם על מה שאנחנו עושים יותר ממה שהחמאס יעשו. ברור, זה רואים את הדברים האלה כל הזמן. אז מה זה, אני אומר, אם היה חלילה, אם זה לא היה כתוב בתורה, ובמדינה עדיין מותר ללמד תורה, ויש גם חוק במדינת ישראל, אני לא יודע אם יסמים אותו, אבל ככה כתוב בספרי החוקים פה, שמי שמצטט פסוקים מספרי הקודש, מבחינתם קודש זה תורה, ברית החדשה וקוראן. זה מבחינתם, מה הם מבינים? במילא הם לא מאמינים באף אחד מהשלושה. זה לא משנה, אבל הם יודעים שיש מאמינים מכל הדתות פה, ואי אפשר שמה, מה נעשה? נפציץ את בית המשפט במיליון תביעות בחודש, כי כל הדרשנים מצטטים דברים מהספרים שלהם. אז כל עוד ציטטת משהו שכתוב בנביא, או בתורה, או בשיר השירים, או בקוראן, להבדיל וכל השאר הספרים, אז אין להם מילה,
לתבוע אותך. ככה זה החוק. למרות שבמציאות זה, כמובן, זה לא אכפת להם מה החוק אומר. הכל סובייקטיבי ותלוי מי השופט, והשופטים פה מחליטים לפי סברת הקרס שלהם. אמר לי את זה שופט. אמר לי, זה לא משנה מה החוק אומר, וזה לא משנה מה אמרת. לא שופט, עורך דין, סליחה. אמר לי, זה עורך דין. זה לא משנה מה אמרת, אם זה באמת מה שהם טוענים או לא, וזה גם לא משנה, רק מה משנה מי השופט. אם יש שופט ערבי, תצא מזה. ואם יש שופט שמאלני, הוא יחפש לקבור אותך כמה שרק יותר, בלי קשר לעבירה, למה שטוענים, בלי קשר למה שאמרת, בלי קשר למה שהתכוונת. זה לא מעניין אותם האמת. זה מעניין אותם מי עומד עכשיו, את מי צריכים לשחרר, ואת מי צריכים לקבור. זה כל מה שמעניין אותם. אין פה עירת שמיים, פחד מבורא עולם, אין כלום פה. זה מה שאמר אברהם אבינו, אין עירת השם במקום הזה והרגוני. שאין עירת השם, על כל שטות יהרגו אותך. לא משנה, כן. ובמילא, אז כמובן גזענות זה נגד החוק, ואם תגיד משהו שלא מוצא חן בעיני מדעתך, יתבעו אותך. אבל אם תצטט פסוק מהנביא, על פי החוקים מותר לומר. ומה הפסוק אומר? הפסוק אומר, אין גויים כמר מדלי וכשחק מאזניים נחשבו. פירוש. שימו לב מה כתוב בפסוק הזה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם יודעים מה ההבדל ביניכם לבין העמים? בעיניי, אדם הולך, בזמנם לא היה ברזים. היום אתה לוחץ על כפתור, מים מגיע לך מים, כן, משאבות, זה, הכל מסומס, צינורות, עשו תשתית. אבל אז היו הולכים לבאר או לאגם. מביאים ככה שני דליים עם מקל על הכתפיים, מטפסים את כל ההר להגיע לבית, שופכים, זה היה להם איזה אמבט, שופכים שם את המים שהביאו מהבאר או מהאגם, תלוי מאיפה הביאו את המים, הכל ידני, או שהיה מוכר מים, כמו שבזמנם היו באחד שמוכר חלב עם קדים, ומחליפים, הוא נותן לך עם אגרטל כזה עם חלב למחרת, הוא מביא אגרטל, אתה נותן לו את הישן, ככה היו מוכרים חלב, לא היה עוד מקררים וזה, ככה לפני 50 שנה ככה היה. אז היו מביאים מים ככה ידנית, אז היו שופכים את המים לאמבט וזורקים את הדליים עד מחר. מחר נלך לאגם, נביא מים חדשים. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם בשבילי זה המים שיש בדלי. והגויים כל העולם, 8 מיליארד, הם כמה טיפות שדבוקות בדלי וזורקים אותו לזבל ואף אחד לא מתייחס לזה. אין לזה שום חשיבות. אף אחד לא ילך ללקק עכשיו את הכמה טיפות שנדבקו בדופן הדלי. שמים את זה בצד ונגמר הסיפור. מה חשוב? המים. מה שנדבק בדלי אין לו שום חשיבות. ככה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אתם בשבילי זה המים והם בשבילי מר מדלי. וכשחק מאזניים נחשבו. לך לשוק מחנה יהודה. תגיד לו, אני רוצה קילו מלפפונים. לוקח 10 מלפפונים, שם בשקית, שם על המשקל, משקל מכני. לוקח משקולת של 1,000 גרם, קילוגרם, שם בצד השני, מתאזן. עכשיו תגיד לו, אני ממשרד, לא יודע, זה משרד פה, אחראי על החנוונים, באתי לבדוק שאתה לא מרמה במשקולות. הנה, יש לי משקל אלקטרוני, שם את המשקולת, בחיים זה לא יהיה 1,000 גרם. תמיד זה יהיה כמה גרם פחות. 998, 995, כמה גרמים במהלך השנים נשחקו. הרי במשקולת יש למטה קודקודים, וככל שאתה שם את המשקולת על המשקל אלפי פעמים בשבוע, או מוריד, אז כל פעם זה נשחק, זה משתפשף. אז דבר שמשפשפים אותו ברזל בברזל, עם השנים יורד ממנו איזה גרם שניים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בשבילי המשקולת והם בשבילי הגרם או שתיים שהלך לזבל. ואתם רוצים להיות כמותם, אתם לא מתביישים, מתלבשים כמותם, מתנהגים כמותם, מחכים אותם, מעתיקים את החוקים שלהם, את מערכת המשפט שלהם, את הדמוקרטיה המטופשת שלהם, את כל מיני החוקים שהם ממציאים כל שני וחמישי, מיד אתם רצים לברר איך אנחנו יכולים ליישם את זה בארצנו. זה בערך מה שהפסוק אומר פה. לא בערך, בדיוק.
אז הנה לך ראיה, מה עם ישראל בעיני השם, ומה שאר העולם בעיני השם. אבל אנחנו, אני התחלתי להסביר שאמרתי ימי העומר זה האסון הכי גדול בתולדות עם ישראל. אם תשאל אדם, כל אדם עכשיו תשאל, כולל דתיים, מה האסון הכי גדול בתולדות עם ישראל? כולם יגידו, השואה. מיליוני יהודים נרצחו. אין על זה ספק שזה אסון שלא נתפס עד היום, לא יכולים לעכל כזה דבר. ולעולם אי אפשר יהיה לעכל. האמריקאים על ספטמבר 11 עוד לא התאוששו. שמתו שם 3,000 איש. מה זה 3,000? מה זה מיליונים, כן? אבל בכל זאת, עדיין יש להם טראומה. כל פעם מגיע ספטמבר 11, זה יום שואה קטן בשבילם. ביחס לשואה שלנו, כן, אבל זה מזעזע אותם עד היום, וסביר להניח שגם בעוד 100 שנה יזכרו את זה. כי שואה זה שואה, אין מה לעשות. טרגדיה גדולה. אבל 24,000 תנאים, קטן שבהם מחיי מתים, תלמידי רבי עקיבא, שכולם היו כמעט ברמה של רבי עקיבא, שהוא היהודי הכי גדול שהיה בהיסטוריה. הם ישאלו אותך, מי היהודי הכי גדול שהיה בהיסטוריה? אז כולם אומרים, משה רבנו. אבל שוכחים, נכון שמשה גדול הנביאים, זה אחד משלושה עשר העיקרים, והוא קדוש, והשם דיבר איתו תמיד, וכתוב, לא קם נביא כמשה, מה פשט לא קם? היו צריכים לכתוב, לא היה נביא כמשה, או לא יהיה נביא כמשה. מה זה לא קם? לרמוז שהוא היחיד שעמד על רגליו בזמן שהתנבא. כל שאר הנביאים מתעלפים, יש להם הוויות, או שצריכים לישון ולקבל נבואה בחלום, ומשה עומד, ערני, מסתכל, ער למה שקורה מסביבו, ובזמן הזה השם מדבר איתו. והוא מקבל את הנבואה. זה דבר שלא היה. והתורה נקראת על שם משה, אז אין לנו ספקות של משה הזה, אבל הרי ידוע שאצל הקדוש ברוך הוא הכל זה עמל. מה שהושג בעמל זה פי מיליון ממה שהושג בלי עמל. והראיה היא שער סיני היום מסתובבים בו חמורים וכבשים של הערבים. בית המקדש אסור לנו לעלות אפילו. אנחנו טמאים, ניכנס שם, קודש הקודשים, אסור לעלות להר הבית. למה? אם עכשיו נמצא את מקומו האמיתי של הר סיני, לא יודעים בדיוק, עשו הארכיאולוגים איזה סרט שמצאו כביכול את הר סיני, זה רק לא מתאים לדברי חז"ל. חז"ל אומרים שהר סיני היה הר הכי נמוך, ולפי הסרט הזה זה הר הכי גבוה שם באזור. אז זה לא מסתדר, אבל זה באזור ערב הסעודית. בסדר, לא משנה. בכל אופן, נגיד שמצאנו עכשיו את הר סיני, מצאנו. מותר לעלות עליו? מותר. עכשיו אתה רוצה לעשות שם מנגל. יש לך חמור וכבשה, אתה רוצה לשחוט אותה שם, ולעשות סטייקים, ואני יודע מה, לשים קצת מוזיקה ואיזה. מותר? מותר. איך יכול להיות? מה זה? הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני. משה עמד שם, עלה על הר סיני 40 יום, זה מקום כזה הכי חשוב בעולם זה. מה, משם ירדה תורה לעולם. מה זה סיני? שמשם ירדה שנאה לעם ישראל. שברגע שהגויים ראו שהשם נתן לנו את התורה ולא להם, פתאום הם הפנימו שהיהודים זה היהלום ואנחנו כלום. אז ממילא, הם שונאים אותנו. לכן האנטישמיות היא בכל דור ודור, ובכל מקום ומקום, ללא שום סיבה. שהיהודים עשירים, עניים, מצליחים, תורמים, לא תורמים, משרתים בצבא, לא משרתים, לא משנה, תמיד שנאו וישנאו אותם. ככה השם רוצה. מה אתה יכול לעשות? אם לא זה, אמר לי פעם איזה חכם, אמרתי לו, תראה כמה אנטישמיות יש. אומר, ברוך השם, שתבח שמו, מזל. אמרתי לו, מה מזל? אומר, אם לא היה זה, לא היה היום יהודי אחד בעולם נשאר. הסיבה שעוד נשארו איזה מיליון שניים ששומרים מצוות והם קושרים לקדוש ברוך הוא, כי יש להם את הפחד להתבולל. יודעים למה זה יוביל. אבל אם הגויים הם חבקים אותנו, ווואו, אתם תהיו איתנו, ניתן לכם הכל, איך אמר, חמור ושכם באו, אמרו, אנחנו נעשה הכל בשבילכם, נחתן את הבנים שלנו ביחד, תסחרו, הארץ שלנו לרשותכם, הכל. אלא מה? לא היה, הם היו כאלה נחמדים אלינו, כבר מאי נעימות, היה לאט לאט נהפכים לעם אחד. אז באמת היום לפחות הם מתאהבים אותנו, אנחנו בורחים מהם. אלה שעוד מבינים, כן? אז באמת השתמרנו, אם לא גם זה לא נשאר. כי אתה רואה ש-99.9
מעם ישראל עד היום נכחדו בהתבוללות. היינו צריכים להיות היום פי שתיים לפחות מהסינים. הסינים ואנחנו התחלנו באותו דור אחרי המבול. שם הוא דוד של הסיני. סיני יצא מחם, שתי דורות אחרי שם. זה כמעט אותו זמן, הם היו ביחד. והיולד את הסיני, מהם יצאו 2 מיליארד איש עם הגבלת ילודה. אנחנו היהודים אין לנו הגבלת ילודה. עד לפני 30 שנה שהמציאו את כל הדברים הנוראים שהמציאו, לא היה כזה דבר. כל משפחה יהודית, ספרדים, אשכנזים, היו 7 ומעלה. והם הסינים ילד אחד, ויש בסין על הנייר 1.5 מיליארד אנשים. אבל אמר לי איזה סיני שהייתי שם, אמר לי שיש פה עוד 500 מיליון סינים לא רשומים בממשלה, לא יודעים עליהם. הם נולדו במחתרת. למה? כי אסור הרי להביא ילד שני לעולם. איך שהאישה גילתה שהיא בהיריון, עד חודש שלישי עוד לא רואים, במיוחד הסינים האלה הם כולם מקלות ככה רזים. הסתובבתי שם, אמרתי בוא נראה אם אני אמצא פה אחד שמן. מיליון איש ראיתי ביום אחד, לא ראיתי אחד שמן. כולם דקים כאלה קטנים. לא רק זה, גם ישראלים שגרים שם לא יכולים להשיג נעליים. כי כל הנעליים שם זה עד מידה 41. אין, צריך יבוא אישי. למה? הם כולם צנומים וקטנים. אז הם עם הגבלת ילודה, אם בטעות היא נכנסה להיריון פעם שנייה, אז אין ברירה. היא רוצה את הילד, אז צריכים להוליד אותו במחתרת, זאת אומרת, אין לו דרכון, אין לו תעודת זהות, אין לו מספר ביטוח לאומי, אין לו כלום. ואין הם הרבה עניים, הם בחיים לא יטוסו לאף מקום, הם עובדים באורז, בחוות, אז הרבה מהם לא רשומים. זה דבר מדהים. אז יש לך 2 מיליארד סינים, ואנחנו היינו צריכים להיות 4 מיליארד. כי התחלנו באותו דור, ואין לנו הגבלת ילודה. אז לפחות 4 מיליארד היינו צריכים להיות, אז כמה אנחנו? 15 מיליון. תעשו לבד את החשבון, כמה נעלמו במשך הדורות. ובמה הם נעלמו? או בפרעות, פוגרומים ושואות, אבל העיקר בהתבוללות. כי לא מתו 4 מיליארד בשואות, או בפוגרומים. אז לאן הם נעלמו? התשובה, נעלמו בהתבוללות. שזה נקרא באנגלית, קוראים לזה The Silent Holocaust. פירוש השואה החרישית. שואה פיזית, כולם צועקים ומצלצלים יום ולילה על העניין הזה. כי זה משפיע עלינו, אנחנו רואים איך שורפים אנשים, הורגים אותם וכו', או שאני יודע מה, כל מיני נגיפים שבאים ומתים אלפים ומיליונים, אז כמובן שזה מזעזע את העולם. אבל שואה רוחנית, כמעט ואין פוצה פה. כמעט ואין פוצה פה. אז באמת, העם היהודי שהתחלנו ביחד עם באותו דור עם העם הסיני, היינו צריכים להיות כמות אדירה, אבל כולם נעלמו. ואז אני התחלתי להסביר. כיוון שבשמיים לכל אדם יש ערך רוחני שמשתנה בכל שנייה. יש כאן אנשים יושבים פה היום, ברוך השם, באתם פה ליום, קום ללכת ולאכול בשרים ולנפנף במנגל וכל מיני שטויות וגברים שלא מועילים כלום. באים לשמוע דרשנים ודברי תורה. ביום חופש מעבודה וכו', אפשר היה לישון, אפשר היה לעשות כל מיני דברים אחרים. אנשים אומרים, אני יושב כל היום בבית הכנסת וישמע דרשן אחרי דרשן, יעשה תשובה ויתחזק וכו', וכל שעה לימוד תורה, חפץ חיים עשה חשבון, זה 60,000 מצוות כל שעה. מה הפירוש? אדם אומר בדקה 200 מילים בממוצע, ובכל מילה יש בממוצע 5 אותיות. אז בערך 1,000 מצוות בדקה. כל אות מהתורה זה מצווה, כמו שהנחת תפילין, כל אות. עכשיו, אם זה 1,000 בדקה, זה 60,000 בשעה. ואם זה יום של 10 שעות נגיד בכולל, או עכשיו היום יום שכולו תורה, 600,000 מצוות, דבר ענק. אז הנה, אנחנו התחלנו ב9:15, עכשיו 20 דקות אני מדבר בערך, תעשו חשבון, 20,000 מצוות הרווחתם. זאת אומרת, הערך הרוחני שלכם עלה באורח פלא,
בין 9:15 לעכשיו, איך בבורסה, הגרף עולה, פתאום לפעמים בום, ככה עולה, זה מישהו הודיע הודעה, או פתאום עולה לך ביטקוין, ירד ל-15,000, פתאום אמרו זה משהו, הבנקים התמוטטי, הופ, כולם מהר קונים, למה? פוחדים שיגמר להם הכסף בבנק. אז פתאום עולה, ופתאום מתרסק, ולפעמים עולה קצת ויורד, זה האדם. עושה עבירה, ירד קצת. עושה מצווה, עלה. עשה איזה מצווה ענקית, עלה פלאים. זאת אומרת, רק הקדוש ברוך הוא יודע לחשב מה ערכו של כל אדם, יהודי או גוי, זכר או נקבה, מה ערכו הרוחני של כל אדם לפי ערך המעשים שלו, לטוב ולרע. מעשים טובים מעלים את הערך, מעשים רעים מורידים את הערך. איפה זה כתוב? בשיר השירים. שיר השירים. מה כתוב שם? דודי, קדוש ברוך הוא, דודי, ירד לגנו ללקוט שושנים. מסבירים חז"ל מי אלה השושנים? הצדיקים שבדור. יש בשדה המון המון קוצים ועשבים. פה מצאו אחרי מיליון עשבים, מצאו שושנה אחת יפה ככה, אדומה, לא יודע מה, כל מיני צבעים יפים, צבע כתום, צבע לבן, כל מיני שושנים יפות. אומרים חז"ל, כשיש חס ושלום גזרה גדולה על עם ישראל, דוגמה, עכשיו צריכים למות 10,000 איש היום, לא עלינו, אז אנחנו לא רוצים עכשיו לקחת 10,000. מה עושה? לוקח איזה צדיק טרם זמנו. נגיד שהוא בן 75, והיה לו באמת צריך, היה צריך עכשיו לחיות עד גיל 82-3. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כדי להשתיק את השטן שמקטרג בבית דין של מעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, איפה הצדק? תראה מה האנשים האלה עושים, תראה את זה ותראה את זה, אלה יש להם קיום אלה? נכון, אין להם, לא מגיע להם לנשום עוד נשימה אחת. אבל זה בניי, ואפילו שהם סוררים וכולי, בכל זאת כואב לי עליהם. אז בואו ניתן להם אורכה לחזור בתשובה של עוד כמה שנים. השטן לא מסכים, מצטער, אני הקטגור, אני התובע, ואני רוצה דין. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא אומר, טוב, אני אקח אחד ששקול כמו 10,000 האלה. מה, את מי ניקח? איזה צדיק גדול, פתאום אתה שומע נפטר. לא יודע, לא דלום לב, או חס ושלום תאונה, לא יודע מה. ויש עוד דרך, לפעמים זה ילדים של תינוקות של בית רבן, שעוד לא חטאו והם בתלמוד תורה, אז כמובן שחטא, אין דומה תורה שיש בה חטא לתורה שאין בה חטא. תורה שאדם, הילד הוא בן 10 והוא נקי ועוד לא היה לו בר מצווה, והנשמה שלו לא נדבקת בכתמים רוחניים מדברים שהוא עושה שלא בסדר, אבל התורה ממלאה אותו בקדושה. הממלא, הילד הזה יכול להיות שקול כמו 100 או כמו 200 איש. ומדי פעם אנחנו לצערנו הרב מתבשרים בשורות איוב, שאיזה משפחה חרדית נשרפה, ואיזה 7 ילדים צדיקים נשרפו, והיה איזה תאונה נוראית וכמה הלכו, ואתה לא יכול להבין האסון הספציפי הזה, כמה אלפים אחרים היו צריכים למות באותו זמן, וכנגד זה הוא לקח כמה צדיקים. ובזמן הזה, שימו לב, היה לנו 4 אסונות שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בבירור, של 4 זוגות של אחים, אחים ואחיות. 3 בפיגועי טרור ואחד בתביעה. זאת אומרת, אין נפקא מינה באמת אם זה פיגוע טרור או לא, כי מי שמסתלק, מסתלק בסופו של דבר. רק אנחנו כמובן, כואב לנו הרבה יותר שאנחנו שומעים שאיזה ישמעאלי שחט מישהו, או דרס מישהו, או ירה במישהו, אבל אם נשמע שהמישהו הזה נפטר בתאונת דרכים, פחות כואב. אבל האמת זה שטות, וזה על גבול הכפירה. אם אתה כועס יותר שערבי ירה באנשים, או שהאנשים האלה עשו תאונה, פחות כואב לך, זה כפירה. בגלל שבאמת יש גזירה בשמיים שאנשים האלה יסתלקו מהעולם, מסיבות שהם, כמו שאמרתי, לפעמים זה לחפר על הדור. אבל איך הם יסתלקו, אין כל כך נפקמינה. רק מהגאווה שלנו, מה שנקרא הכבוד הלאומי, והגאווה שלנו נפגעת שעבדים מושלים בנו, שחמור
נהיה הבוס שלך ואומר לך מה לעשות ואתה פוחד לנשום לידו ובסוף שולף אקדח והרג אותך, זה משפיל, זה הורג אותך. מה זה, אני נתתי לו פקודות בעבודה, הוא מרים את הדברים שלי, יש לו כוח, הוא מרים לבנים ועובד ופתאום מסתובב ושוחט אותי, אז האגו פה נפגע. אבל מה ההבדל אם בינם נפל מקומה שלישית או שהוא דחף אותו מקומה שלישית? מה ההבדל? הרי אסון הוא אותו אסון, צדיק הסתלק מן העולם, אלא מה? הסיבות הן הכבוד. הכבוד נפגע, זה הרבה יותר כואב. ומה עם הטרגדיה? מה, למשפחה זה משנה אם הילד נפל מקומה שלישית, או שישמעאל זרק אותו מקומה שלישית? מה זה אמור להפריע למשפחה אם זה ככה או ככה? בכל מקרה הם הרוסים. אבל האנשים כועסים בגלל שזה פיגוע. הרבה פעמים ראיתי אנשים שאמרו בהתחלה שזה פיגוע, בסוף אמרו זה לא היה פיגוע, זה היה תאונה. אז יש להם הנחת רווחה. מה אתה נהנח הנחת רווחה? מה, האסון הוא יותר קטן? עכשיו אנשים הלכו בטרם עת, כפרה עלינו. אז ממילא, כיוון שלכל אדם יש ערך אחר בשמיים, למשל, תיקח את אחד מהרשעים שיושבים פה בממשלה ושונאים את הדת, תבחרו אתם את מי אתם רוצים. כך 10,000 כמוהו. תלקט מהם את כל המצוות שהם עשו בחייהם, אם בכלל. יש להם מזוזה, אולי הם שמו תפילין בבר מצווה לתמונות. אז תיקח מצוות תפילין פעם בחיים, מזוזה, אולי זה פעמיים שלוש יצא להם במקרה, בטעות, ככה בכפייה לאכול כשר, כפו עליהם מסכנים. הם רצו טרף, אמרו להם, אין עכשיו טרף, אנחנו מתנצלים. אוף, טוב, תביא את זה, נו. וכולי. אז אסור, נגיד, ב-60 שנות הבל ושטות, אולי עשו 1,000 מצוות כל החיים שלהם. עכשיו, כך 10,000 כאלה, כפול 1,000 מצוות ממוצע כל אחד מהם, כל אלה ביחד לא שווים לילד בן 15 פה באחד התלמוד התורה, מבחינת כמות המצוות, פשוט. הילד הזה על המשקל, כמו 10,000 השוטים האלה, הרשעים. לכן, אם עכשיו 10,000 האלה היה נגזר עליהם למות בגלל מעשיהם הרעים, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, אף על פי שהוא כועס מאוד על הרשעים, הוא היה שמח שהרשעים יחזרו בתשובה, כן? העדיפות הראשונה של בורא עולם, להחזיר את הרשעים בתשובה. ולכן יש מצוות תוכחה, ואנחנו משתדלים, עושים סמינרים ודיסקים ומה לא, כדי להציל אנשים כמה שיותר מהחושך ומלאבד את העולם הבא. אבל עכשיו שכבר לא יחזרו ונהפכו לסוני תורה ומזיקים לעם ישראל, אז כתוב בעבוד רשעים רינה, שמסתלקים מהעולם, טוב לעולם, מצוין. ויש על זה המון המון הלכות, איך נוהגים כשהרשעים האלה מסתלקים מהעולם, וחכם עיניו בראשו, ברגע שהוא רואה שיש כאלה הלכות, אפילו על אביו, אם אביו היה רשע, תראו מה כתוב עליו בדיני אבלות, אז תבין למילא שזה טוב לעולם, שהעולם מתנקה מן הרשעים, זה טוב, זה לא כללה לעולם. כמובן שהיה עדיף שיחזרו בתשובה, אבל עכשיו שלא חזרו, כל יום שהם פה הם הזק לעם ישראל, הם מביאים עלינו אסונות. כל מה שקורה עם העולם, עם הישמעאלים ועם החיזבאללה, זה המשוואה של דברים שאנשים עושים פה. אז ממילא רבותיי, תיקח עכשיו אחד כמו רב אלישיב זצ"ל, הרב שח, רב בן ציון אבא שאול, רב עובדיה, כל גדולי ישראל שנפטרו ב-20 שנה האחרונות. כל אחד מהם ייתכן ששקול למעל ל-100,000 איש. ואין פה שום הגזמה. לא תחשבו שאני זה מדומיין. תחשוב, רב אלישיב, 100 שנה של לימוד תורה, 20 שעות ביום. 2 בלילה מתעורר, מעולם הרב אלישיב לא התעורר אחרי 2 בלילה. מעולם, כך העידה הבת שלו. היה הולך לישון ב-12, כאן ב-2. אז 22 שעות הוא ער, ומה הוא עושה? כל הזמן לומד. תוריד שירותים, תוריד, אני יודע מה, כל מיני דברים שהוא צריך קצת לאכול גם וזה, אז אני משער 22 שעות ביום, 20 שעות ביום, סליחה. שעתיים שינה, שעתיים צורכי הגוף וכו', תגיד 20 שעות ביום כפול 100 שנה. ותעשה לפי 60,000 מצוות בשעה, וזה לא רק תורה, זה תורה באיכות הכי גבוהה שיש. הוא שקול בקלי קלות.
כמו 100,000 חילונים ומסורתיים ואולי גם דתיים ואולי גם חרדים. אני לא יודע, השם יודע לעשות את החשבון. הוא אומר אלה, עכשיו שתיקח 24,000 שנפטרו בחודש הזה, בין פסח לל"ג בעומר, כל אחד מהם זה כמו כל הרבנים בעולם ביחד על המשקל, כל הרבנים בעולם ביחד לא ישבו לרבי עקיבא אחד, כי רבי עקיבא את כל מה שמשה השיג במתנה, שהם הכניס לו דיסקט, הכניס לו דיסקונקי למוח, כל התורה משה קיבל במתנה. רבי עקיבא השיג בעמל של 80 שנה, בגיל 40 חזר בתשובה, עד גיל 120 עסק בתורה, עד חלות הנשימה, נכנס לפרדס, יצא שלם, העמיד אלפי תלמידים, היה דורש תילי תילים של הלכות של כל התורה שבעל פה מהתגים של האותיות. היא ידעת מה שרבי עקיבא ידע, והוא הגיע לזה בעמל, ועוד הוא גם בעל תשובה, הוא במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, נמצא שרבי עקיבא הוא הבן אדם הכי חשוב שהיה אי פעם בכדור הארץ, מבחינת הישג, עמל וידוע. והתחלתי לתת דוגמה על הר סיני ועל הר המוריה. הר המוריה לא פקע ממנו הקדושה לעולם. עד היום אסור לדרוך שם. למה? כולנו תמימתים וכולי, אי אפשר להיכנס לשם. אבל בהר סיני אין היום שום קדושה, איך זה ייתכן? בהר סיני כל העולם ראה ועד היום, זה כתוב בתורה, פרשת יתרו, שלוחי ירד על ההר. אז במה זה שונה מבית המקדש? השם היה בבית המקדש והוא היה בהר סיני. אז לכל הפחות תשווה את הקדושה ביניהם. אבל איך זה יכול להיות שבהר סיני כלום? ובהר המוריה אותה קדושה. התשובה היא, מה התשובה? שבית המקדש בנו בעמל. תרמו כסף, תרמו דמים, עבדו חודשים, כל אחד על הכסף. תפרו ועשו ושרפו ובישלו וקרטו עצים. את הנשמה שמו. זה לא כמו היום, מנופים, מחשבים, הכל ממוחשב, מפעלים, הכל מייצרים בשעות. כל דבר שהיום לוקח 10 שעות, היה לוקח חודש לעשות. והיו עשרות אלפי פועלים, תקראו בשלמה המלך וזה, איך הוא הביא חוטבי עצים וכל זה, ובערים קרו סלעים, אתה יודע מה זה לעשות את הסלעים האלה ולבנות כזה בית? דבר שלא נתפס. וכמה זמן לקח לבנות, וואו, זה עבודה בלתי נתפסת בימיהם. לא יכול להיות, אם תרד למנהרות הכותל, יש שם אבן אחת, ברוחב של כל הבית כנסת הזה, בגובה של איזה 1.5 מטר, 2. אבן אחת, לא מורכבת, לא יודע איך הרימו את זה, היום תביא מנוף הכי גדול בעולם, לא יודע מה יכול להרים כזו אבן. שוקלת, אני יודע, מאות טונות. אבן כזאת, אני לא יודע מה העומק שלה. אני לא יודע עד כמה היא נכנסת בתוך הקיר. אבל אפילו תגיד שהיא 0.5 מטר, אתה יודע איזה כובד להרים כזה דבר, איך הביאו את זה? מה, שמו בולי עצים ודחפו את זה, גלגלו את זה, איך הביאו את זה לשם? זה לא נתפס, ברור שהיה פה ניסים. אז כל כך הרבה עמל היה בבניית בית המקדש, עמל הקדושה אף פעם לא תתבטל. בהר סיני שום עמל לא היה. לא רק זה, אמרו להם, תשמע, תתכוננו, מקבלים תורה בבוקר ונלכו לישון. בגלל זה הרים כל הלילה בשבועות. כן, אז באו, עמדו, שמעו את השתי דיברות הראשונות, פרחה נשמתה מפחד ונגמר הסיפור. דרך אגב, זה דבר מעניין, אנחנו מתקרבים עכשיו לשבועות, כל הספירה, הכנה לשבועות לפי הקבלה, כל יום עולים עוד מדרגה, זה תמוע מאוד. הרי ששואלים יהודים מתי קיבלנו את התורה, כולם עונים בשבועות. לא מדויק, לא קיבלנו תורה בשבועות, אז למה קוראים לזה חג מתן תורה? מה היה בשבועות? מעמד הר סיני, זהו. זהו, לא קיבלנו כלום. כי כשבא הקדוש ברוך הוא להמשיך להגיד את הדיברה השלישית, כולם צעקו כמו שכתוב, ופרחה נשמתם, והמלאכים החזירו את הנשמות שלהם, כולם בקיצור מתו מוות קליני. והמלאכים החזירו את הנשמות לגוף, וצעקו למשה, לא, לא, עזוב, אנחנו פוחדים, ומשה אמר, הקדוש ברוך הוא בא לנסות אתכם, הוא לא בא לפגוע בכם. תקראו שם את כל התוכן. ואז הם ביקשו שמשה ילך, וידבר עם הקדוש ברוך הוא, וכל מה שהשם יעשה, הם ישמעו, אז נעשה ונשמע. אבל לא יכלו לשמוע יותר את הקדוש ברוך הוא, כי מהפחד
פרחה נשמתם. אני פעם אמרתי, אני לא מבין מה הקדוש ברוך הוא נותן עכשיו תורה, מה הרגע הכי חשוב מבריאת העולם, מתחילתו ועד סופו, זה מעמד הר סיני. פעם ראשונה ואחרונה בהיסטוריה שמעו את קולו של בורא עולם. לא הייתה שעה יותר חשובה ממעמד הר סיני. דרך אגב, כמה לקח כל המעמד הר סיני? כמה זמן? כמה זמן? כל המעמד הזה והתגלות השם, 3 שעות. 3 שעות. אז אני שואל, למה הקדוש ברוך הוא לא שם איזה מוזיקת רקע, אני יודע מה, איזה מוזיקה קלאסית קצת, כינורות נעימים, משב רוח עם ריח יסמין, יום נעים כזה, קצת אביבי כזה, וכולם באים, ואיזה יופי, וטעם, טעם, המוזיקה וזה. מה עכשיו הכל בהמה? אדמה רועדת, אש, אשן, ערפל, קול שופר, סירנה. כמו חשושון, נחש צפה, כולם בלחץ, רוצים למקלטים. כולם רועדים, כולם מתים מפחד. פשוטו כמשמעו, מה קרה? אתה בא לתת לנו תורה ואתה מוציא את נשמתנו מפחד? מה אתם אומרים? אמנם יש מצווה לאהוב את השם, אמנם מי שזוכה לעבוד את השם יותר מאהבה מהירה, מדרגתו גדולה יותר, אבל מבחינת המציאות אי אפשר לעבוד בדור שלנו את השם ללא עירה. אין כזה דבר, זה הכל דמיונות. אני אומר לכם ניסיון של קרוב ל-30 שנה בהתעסקות עם הציבור בהרבה מדינות. בלי עירה שום דבר לא זז. פיצוצים במעמד, ככה זה היה, ראיתם? במעמד הר סיני, זה בחור מדגים לנו עכשיו. ככה היה, תחשבו, הנה עכשיו נכנס לנו פחד מהרעש הזה. עכשיו תחשבו שגם האדמה רועדת, והשען, ופתאום הקדוש ברוך הוא פורץ בשאגה, אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים. כולם מתים. התשובה היא, זהר מני. אני לא חבר שלך מהטירונות. נכון, אני אבא שלך. נכון, אני אוהב אותך. נכון, אכפת לי ממך. נכון, אני מכין לך שכר אינסופי, אם תשמע בקולי, הכל נכון. אבל באותה מידה אני מקפיד עליך מאוד, אם תזלזל בי, ואם תתעלם ממני, ואם תמרוד בי על אחת כמה וכמה, תישא בתוצאות. כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? 9 פעמים. כמה פעמים לירא את השם? 9 פעמים לירא את השם? מה נעשו לנו תפאורה? ממש, רק חבל שאין הר מאחריי. קצת אש. בקיצור, כמה פעמים כתוב לירא את השם? 18 פעמים, כפול, 18 פעמים. יש ברמב״ם בהלכות תשובה, פרק י', שם מובא, יש 2 הלכות, שהרמב״ם אומר שאדם לא צריך לעבוד את השם מחשבונות, שיקבל שכר, יהיה לו עולם הבא, או שהוא פוחד מהעונש, או איזה, מלאבד את העולם הבא שלו, אלא אדם יעשה הכל לשם שמיים, כי זו האמת, וסוף הטובה לבוא. גם בסוף תקבל את מה שמגיע לך, אל תדאג. אבל תעשה מה שנקרא, בגלל שהשם אמר. ואז הרמב״ם אומר אחר כך, שלא טוב לעבוד את השם מהירה, שזה דרכם של אנשים, נשים וילדים. שנשים וילדים שהם עדיין לא גדולים בתורה, אז הם פועלים מן הרגש, גם ילדים וגם נשים, אז ממילא צריכים לדבר איתם בשפה שהיא מיידית משפיעה עליהם. תיזהרי לא לעשות כך וכך, או תיזהר לא לעשות כך וכך, למה מה? תקבל עונש. אבל תלמידי חכמים, הרמב״ם אומר, זה לא כבוד בשבילם לעבוד את השם מהירה. אלא הם צריכים, מתוך הגודל שלהם בתורה, צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא מאהבה. אז יש הרבה שמנסים מכאן לדייק, שתמיד צריכים לקרב אנשים
אך ורק בדרכי נועם ובאהבה. לא לדבר על עונשים, לא לדבר על איומים, לא לקרוא קטעים מסוימים בתורה שעלולה לגרום להם לאי נוחות ולאי נעימות, ואני אומר ההפך הוא האמת. איפה השכל שלכם רבותיי? מתוך הרמב"ם מוכח שהדרך היחידה, היחידה להחזיר אנשים בתשובה היא להדגיש להם מה המחיר שהם ישלמו אם הם ימשיכו בדרכם. אין דרך אחרת. מי יכול להראות לי ראיה ממה שאמרתי ברמב"ם שכך היה האמת? פשוט מאוד, אני אחסוך לכם את הזמן. הרי הרמב"ם בעצמו אומר שנשים וילדים ועמי ארצות, הוא מונה גם עמי ארצות, עובדים את השם מהירה, אין מה לעשות, אין דרך אחרת איתם. אבל תלמידי חכמים עובדים את השם מאהבה, והיום בדור שלנו, על כל 1,000 יהודים דתיים עם כיפה על הראש, כמה מהם מוגדרים על פי הגמרא ועל פי הרמב״ם לתלמידי חכמים? הלוואי שאחד מאלף. הלוואי. לא כל אחד שלומד שנתיים שלוש בישיבה או אפילו 10 שנים הוא תלמיד חכם. תלמיד חכם פירושו כל שאלה בכל סוגיה שאתה מדבר איתו הוא מונח. לא צריך עכשיו 4 שעות לחפש את התשובה בפוסקים. מונח בכל דבר ודבר. כמה כאלה יש? אתה יכול לספור בעיר שלמה על יד אחת אם יש 5 בעיר. אז ממילא כולם עמי ארצות. כולם. על אלה שלא שומרי מצוות אין כלל מה לדון. אני מדבר על אלה ששומרי מצוות. אלה שבאים כל היום ביום העצמאות במקום לנפנף, באים לשמוע דברי תורה ואוהבים תורה ולומדים תורה ולומדים דף יומי ולומדים מוסר ומקשיבים לדרשות בדרכים, עדיין הם בגדר עמי ארצות. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שהוא בקי בכל השעס, בכל השולחן ארוך, בכל הנושא כלים, כל הפוסקים, ויודע גם קבלה וכו' ואת כל ספרי המוסר. צערי הרב לא זכינו. אז ממילא, כשאתה בא לחילונים או למסורתיים ואתה רוצה לקרב אותם, אז הם אבא של עמי ארצות, לא עמי ארצות. זה כבר מדרגה חדשה של עמי ארצות. בזמן הרמב״ם, דרך אגב, מה שהרמב״ם מגדיר עמי ארצות, הוא היה היום הרב הראשי. שתבינו את המונחים. שאלו את רבי חיים מוולוז'ין, זצ"ל, על הגאון מווילנה, כן. מיד נסיים. שאלו את רבי חיים מוולוז'ין על הגאון מווילנה. תגיד, הגאון מווילנה כזה מוח, לא נתפס כזה מוח, אנשים רעדו מהחוכמה שלו ומהקדושה שלו. איזה מוח היה הגאון מווילנה. רעדו, לא היו צריכים להגיד את שמו, היו אומרים הגאון, אשכנזי איך אומרים, הגאון, הגאון. כבר כולם ידעו על מי מדברים. תאר לך שהיום היה בעולם, אומרים, יבוא מחר מישהו לדרוש, מי? הגאון. לא צריכים להגיד מי. אז כבר מבינים שהוא יחיד בדורו, נכון? כי אם יש הרבה גאונים, אז תפרט, איזה גאון. בגאון מווילנה לא צריך להגיד. לא צריך להגיד רבי אליהו קריימר, או הגאון מווילנה, או זה, כלום, הגאון. כולם כבר הבינו. אז תאר לך, באים לתלמיד המובהק שלו, הרב חיים מוולוז'ין, שהוא גם גאון עצום וצדיק יסוד עולם, שואלים אותו, תגיד, אם הגאון מווילנה היה חי בזמן התנאים והמוראים, האם הוא היה נחשב למשהו? אתם יודעים מה הוא ענה? והוא, אתם יודעים, אין מישהו שתלמיד מובהק אוהב יותר מאת רבו, זה ברור. ובמיוחד בימיהם. אמר, מה פתאום? אולי, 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 הוא היה זוכה להיכנס לישיבה של הרמב"ן, שזה היה 500 שנה לפניהם, לפני 750 שנה. אולי, אולי, אולי הוא היה זוכה להיכנס לישיבה של הרמב"ן, אולי זוכה להיכנס. בזמן התנאים, התנאים מוציא בן אדם מהקבר, מחזיר לו את הנשמה לגוף. מה זה, תנא? כל אחד שהשם שלו מוזכר בש"ס, קבלה בידינו, שהיה מחיי מתים. אם לא, לא מזכירים את שמו. אז תארו לכם ש24,000 כאלה מתו, ותשים אותם על המשקל, כמה כל אחד מהם שווה, זה שווה 200,000, זה 300,000, זה 500,000. אז זה פי 100 מהשואה, מבחינת ערך רוחני.
ובשמיים רק רוחני נחשב, פיזי זה כלום. גוף של בן אדם שווה $3, מנה פיצה, בייגל עם טונה. זה מה שהבן אדם שווה, אבל הנשמה אין קץ לערך שיכולה לעלות אליו, עוד ועוד ועוד. וזה תפקידנו, רבותיי. וזה, על זה אנחנו צריכים למסור נפש, ויש עוד הרבה מה להגיד, אבל אני חייב לרוץ לדרשה הבאה. תודה רבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.